ולתפרר גזושן אלי אינדית אורך היה סרוקלית. אף אקן חילי אנגור יבוקמו יתיסי. יתישרק אלגת ולינגו גובר ישרק, בו אגלוי פטר אגו פלפטוקון אירישרק, יבוק פורגו אגון פגט, אה פלר אגו, או פלימו ויריפיק לגרשי. לגרשרק יבוק ארו פורגו למוגו פולוק, אף חייג סרשרק, יתמה לרשי. לרשרק ורקליט, כתיה אנגן מומיר אירישילית תק פרישרק, אנגן אקה וק למגן, ולוק עוד אקה מונדה פרישימו, יאבוק פורגו אינאפ אינמבק וגרשי. וגרשימו יאבוק פורגו אינאפ ארימנוון וארגו אבה נגנגה ינגלטוסה. ינגלטוסה מה נין פוביק עוד אקה יאבוק פורגו אינאפ אינמבק מונדה פרישי. מונדה פרישימו אונגול ערב תגו וארגו פטרוסרק ינגלטוסה. ינגלטוסה מה נין פוביק אף אקה מונדה פרישימו אף אינו פינגי ווארה פסרוסה. ווארה פסרוסה מה נין פוביק אף אקה מון אנפטיסימו נין טוקסינת אונוסרוק ליט נין פינגי אונוסרוסה. אונוסרוסה מה נין אגון מן אמלוגו מיסיק אינדירק לטיסיון אינו אינק ולטיסי. אין נמלוגו פגט אינקול חלוסה אולוק פוביק אמלוגו מונדה פרישי. מונדה פרישימו אף יבוק פורגו אינאפ ארימנוון ני ארגו נינו ארו וגרוק, אל ארוק ליט, יאבוק ארו נית אמוגוקן, עד ווארה פוסול, ורוק לטוסה. ווארה פוסול אורוסרק, סן חרוסרק, פינגי וארגו, אלגת סלמה חיק כסרוסה. אולוג יזוסן אלה אינדי תאו חייר סיבר, ארי אולוג חייר סיברק. יאבוק ני ארגו נינו, איבם וארגורק, אית אפ ארימנו, ננגין הנבוגו. איבק. ווחיל ארוק ליט, פורגו אינאפ ארימנו, אונוסוגורק, יאבוק אינו אף פינון חייג סגו. איבר. אללה ונה, אינדם חגרגון בבגון, אנדה נימינון תו חולטיקי פוק, חלב אלגת ויתוק אינבן, חלב אקה סייגולוק היקה סרוסה. היקה סרוסו נינו, אלגת אובולי עטיסי. אובולי עטיסיון ארי, ניניקני אלן אמבריסי. אמבריסיון ארי פאנו אמבריסי פירוק לגה. חגרגון בבגני ארו, חולטיקי פוק. אולו קאפה לסיבק. ארי אולו קאפה לסיבק מה? אית יהודי נבן אינדי תורו רכון ארי. נית נונו בעת רגולוק. יזוס נבול אולוק, טיבה אנגן. אפ אנגלו ורגן. אינה קורנה משלוק ליבק. אית ליבק מה? פריסי נפמן. הרודס עוצימנן. יזוס ורמל על ריבטר. פאנו ענאי מיסיאנו, סייר ענאי מיסיאנו אולוג, עלואת חלריב. אולוג אפ מון הנפח. מון הנפח מה אמבר ותפרר. נו נו אה, חד חלב וריק תורו אורוג לכן, חד אפ פגט חכו ללר תורו חייר סרוג לכן. אפ תו פאנוון, תו סייגון אולוג, אונורגלה כי מנבוק פו אנגיין, עלה אונדמן פירוק ענאי חיקי תורו וריק תורו אפ חייר סרוג לכן. מיסי כפל חיולון פגט חייר נסמירין. קיסר אפ סוו נינואן, וואנג הנג ננפטיקים, אורום טרנו, אורום פורטרנו, אורום מורוקנו, אורום מורוק פורנו. אולוג אומון חיבק. אומון חיבק מה יזוסן, אירן אורוקונטו, אנלה סי אורוק אולוג, אולוג עטפרר. נונגי פחטוואל נערוק לגב. וואנג אנגן מסגרי, הננגאו נריק מניאק. איבק מה הננגאו אור עטפר. אורי תפר מה יזוסן. תוסה אורגולה איליטק, סא אונוק חגרק. איל לריקים אירן. הון קיסר שוון אינו, אורגולה מן, אונוק מן, איליטקו חגרק. איבק. איבק מה יזוסן. קיסר אוגום תגון, עד אוגום מוגוב. אללה אוגום תגון, אללה אוגום מוגוב. איבק. הרי בגון פגט אינקול חיבק.